שוב שלום לכם צופי ערוץ 20, אני רובי יונה ואתם איתנו בתוכנית האימות. הפעם אנחנו מירושלים, בירת ישראל, בגן הפעמון, מאוד פסטורלי, מאוד שקט, מאוד ססגוני, אבל שקט זה הדבר האחרון שהולך להיות לו. יהיה לנו היום את השולמנים מול העצמאים בליכוד. מאיפה עדיף לעשות את המחאה של העצמאים? יהיה לנו נושא מאוד מעניין עם אורח כבוד, עם איוב קרא, האם בעצם החופש ביטוי שאנחנו נותנים הופך להיות הסתה אלימה? ולסיום, יש לנו גם אייטם מאוד מאוד מעניין, דגל לבנון על עיריית תל אביב. האם הדבר תקין להניף דגל של מדינת אויב במדינתנו? בואו נכיר את המתמודדים הראשונים שלנו להיום, נתחיל איתך. מה שלומך אביעד? מה שלומך רובי? ברוך השם, בוא ספר לנו מעט על עצמך. אני אביעד בן סעדון, יועץ אסטרטגי בחיים וגם בשולמן עצמה. באתי לכאן לדבר בשם השולמנים. אני הבנתי שאתה מהקודקודים המובילים בעצם של השולמנים. אני אחד מראשי ומובילי המחאה, ואנחנו מהימים הראשונים אחראים לדבר אחד ודבר אחד בלבד. זה שינוי מעמד העצמאים במדינת ישראל, ביחס תודעה וחקיקה, ואני אחיב על זה גם בהמשך. אני אשמח, אנחנו מיד נחזור אליך. מה שלומך? מצוין. אני רוצה שתספר לי מה אתה על עצמך. אני אוזיאל בריח, בן 47, נשוי פלוס 7 ילדים. שיהיו בריאים. בעל מפעל גדול בחולון, מעסיק כ-30 עובדים. עצמאי מעל 25 שנה, איש... שמעתי שגם חבר ליכוד באזור 25 שנים. חבר מרכז ליכוד מעל 20 שנה, פעיל גם בצד החברתי וגם בתחום התעשייתי והכלכלי. ואתה מבוסס בדעתך האם המחאה צריכה להגיע מתוך מפלגת השלטון או שמה מבחוץ? חד משמעית. בשביל לעשות את השינוי במדינת ישראל צריך לדעת איך לשחק במגרש הפוליטי. אז אני רוצה לתת לך את ההזדמנות בעצם לתת את העמדה שלך לצופים בבית. אני מזכיר לכם, לפי חוקי הפורמט, בהתחלה יש לכל אחד מן הצדדים 90 שניות להציג את העמדה שלו, שבסופו של דבר אתם היחידים שקובעים מי מנצח. אז יש לך 90 שניות להציג את העמדה שלך, מאיפה עדיפה לעשות את המחאה, זו המצלמה שלך. שלום לכם חברים, אני עוזיאל בריח, כמו שאמרתי, אני איש עסקים מעל 25 שנה. אני גם 25 שנה פעיל בתנועת הליכוד וחבר מרכז הליכוד. היום אנחנו צריכים לדעת, בשביל שהעצמאים ובעלי עסקים יצליחו במאבק הצודק שלהם, הם צריכים לדעת באיזה דרך ללכת. כשאנחנו הולכים לבחירות, אנחנו בוחרים במגוון דעות, ביטחוני, מדיני, חברתי וגם כלכלי. כשהשולמנים קמו, ואני מברך על ההקמה של השולמנים והמאבק הצודק שלהם, הם בעצם ניסו לקחת את כל החברים ולאגד אותם תחת קורת גג אחת. אבל בפוליטיקה הישראלית זה קצת אחרת. צריך לדעת איך לנטרל את התחום המדיני, את התחום הביטחוני ואת התחום החברתי. לכן כשאנחנו הקמנו את עצמאים בליכוד, אנחנו בעצם שמנו בצד את התחום המדיני, את התחום החברתי ואת התחום הביטחוני, ומתמקדים אך ורק בתחום הכלכלי. כדי לעשות שינוי גדול, אפשר לעשות את זה עם כוח אלקטורלי בתוך המפלגה. כשאנחנו עכשיו רואים את המאבק וההפגנות של השולמנים בבלפור, בעצם אני יכול להגיד משפט אחד, הדרך לגיהנום רצופה בכוונות טובות. הכוונות שלהם טובות, ובתחילת הדרך הם קיבלו מחיאות כפיים, וכולם אמרו להם מידד. אבל כשאנחנו מגיעים בפועל, אנחנו רואים איך בעלי אינטרסים אחרים השתלטו על ההפגנות, והם בעצם מסמסו את המחאה ובעצם הרגו אותה. לכן חשוב לדעת... תודה רבה רבה עוזי, יש לנו באזר, הצופים בבית רואים את זה, אנחנו נותנים זמן שווה לכל אחד מן הצדדים. הדברים שלך מאוד ברורים, אתה אומר צריך לעשות את המחאה מתוך מפלגת השלטון, ככה אנחנו בעצם נוכל להשפיע יותר ולעשות את מה שאנחנו רוצים לעשות, שזה כוח לעצמאים, לתת להם את כל הזכויות ואת כל מה שנקרא המנופים על מנת שיצליחו, כי בסופו של דבר הם מפעילים את המשק פה, אם אני לא טועה. בהחלט, חשוב לי לציין שמישהו שהוא לא באג'נדה הביטחונית, המדינית, אני לא מצפה ממנו להצטרף אליי, כי בעצם גם המפלגה היא חשובה לי. לכן אני קורא דווקא לימניים, דווקא לאנשי הליכוד, להצטרף אליי, להגד, כי שם אנחנו נצליח להגיע לפתרונות שורשיים ולא איזשהם פירורים שמה שאחרים משיגים. אנחנו נרחיב בנושא הזה. אני רוצה לעבור אליך, אביעד. יש לך את אותו תרגיל, 90 שניות, הזדמנות להגיד לצופים בבית, מדוע צריך לעשות את מחאת העצמאים, לאו דווקא מתוך מפלגת השלטון, אלא דרך השולמנים מבחוץ. בבקשה. אז קודם כל שלום לכולם, בטח ובטח לעצמאים במדינת ישראל. אני רק רוצה לחדד ולומר שגם אנחנו עושים פוליטיקה לכל דבר ועניין. ייצרנו קבוצת לחץ שיכולה להשפיע על חוקים ועל חקיקה, ואלה הדברים שאנחנו רוצים לעשות. אנחנו מבינים חד משמעית שמפלגת השלטון היא מי שיכול לשנות, אבל היא גם לא הפתרון ולא הבעיה. יש פה מדיניות שצריך לפרק ולהרכיב מחדש. המדיניות הזאת מושתתת בשיקולים זרים, מושתתת בהמון המון הגיעות שהן מעבר לממשלה.
בכנסת, זו רק רגל אחת מתוך ארבעת הרגליים שלנו. אנחנו היום, יש לנו מעורבות גדולה גם ברשת, גם בשטח, גם בתקשורת וגם בכנסת. ולכן אני חושב שמבחוץ אנחנו משפיעים כמו מפלגה מאוד מאוד גדולה. אני כן קורא לכל העצמאים במדינת ישראל להמשיך להצטרף. אין לנו קשר כרגע לרכיבה שמתבצעת בבלפור, אנחנו ממשיכים להפגין על כלכלה וחברה, על זכויות לעצמאים בלבד במדינת ישראל, ואנחנו נשפיע על כל שלטון, כל משטר, ונקווה גם שתהיה יציבות ממשלתית שלא נצא לבחירות, ונגיע גם למצב שאנחנו עכשיו צריכים להתחיל את הכל מההתחלה. היום, נכון להיום, אנחנו חזק מאוד באגף התקציבים במשרד האוצר, עובדים כמקשה אחת גם עם הקואליציה וגם עם האופוזיציה, וזה דבר שניתן לייצר רק מבחוץ. כלכלת ישראל לא תלויה באף רגולטור ואף מחוקק. כל מה שצריך זה להתאחד, להתאגד ולמקד את הדרישות ולשנות. תודה רבה אביעד. לפני שאנחנו נמשיך, אני מזכיר לכם הצופים והצופות בבית, יש באפשרותכם את ההזדמנות להצביע, להשפיע, לבחור במתמודד שאתם יותר מתחברים לדעות שלו. את התוצאות אתם רואים כמובן על גבי המסך. בואו נתחיל עם השאלות, נתחיל איתך. אתה אומר שזה גם אופוזיציה, גם קואליציה, וזה היתרון בעצם של השולמנים, שהם לא מתוך מפלגה מסוימת. איך זה בא לידי ביטוי מבחינת העבודה בשטח? מול מי אתם יושבים? קודם כל, התחלנו בכמה לגים. אנחנו הקמנו פורום של חברי כנסת שמונה בתוכו יריבים פוליטיים, נפתלי בנט, גדעון סער, עודד פורר, יאיר לפיד. הפורום הזה פועל נטו סביב העצמאים, חתם על מגילת העצמאים הגדולה שמדינת ישראל, שרוב חברי הכנסת, סליחה, בכנסת חתמה. על מגילת העצמאות שמעתי, לא על מגילת העצמאים, מגילת אתה תוכל להרחיב? כן, מגילת העצמאים זה בעצם אמנה חדשה שאנחנו רוצים לחוקק מול השלטון לאורך דווח, לא משנה מי עומד בראשה. ואנחנו היום יודעים להציב גם את הפורום הזה, וגם להגיד שאנחנו חזק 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 בתוך אגף התקציבים של משרד האוצר. נגענו ב-18 פרקים בחוק ההסדרים, אנחנו מקווים שהחוק הזה יוגש ויקודם, ואנחנו יכולים להגיד שהיכולת הזאת לבטל את השיח הזה של ימין שמאל, כן ביבי לא ביבי, הופכת את המאבק שלנו לממוקד. אתה נגעת בנקודה מאוד מעניינת, כי יש רכשים רבים שטוענים שהקבוצה הזו היא מהצד הפוליטי הזה, והקבוצה השנייה היא מהצד הפוליטי הזה. מה יש לך להגיד על השולמנים? אני תמיד אומר שאם מושכים אותך כל רגע לצד אחר, סימן שאתה באמצע, סימן שאתה באמת במקום הנכון. אנחנו מתעסקים בכלכלה וחברה בלבד, מעניין אותנו זכויות העצמאים במדינת ישראל, לא נגעו בדבר הזה מקום המדינה. שאף אחד לא יספר לי שהוא הולך לשנות ולעשות רפורמות. היה פה שלטון של 11 שנים שיכל לשנות בירוקרטיה. בסוף אני רואה מסיבת עיתונאים שאומרת שהבירוקרטיה הם גלגלי הכשל בביצוע שאנחנו רוצים לעשות. במערכות שיודעות רק לתת ובמערכות שיודעות רק לקבל, אנחנו צריכים לשנות כאן יחס, אנחנו צריכים לשנות כאן עמדה ולהבין שכלכלת ישראל בנויה על עצמאים. ואם היא לא תיבנה בצורה אחרת, אז הכלכלה תקרוס. ומבחינת הפעילות שלכם, אתם גם משתתפים בהפגנות בבלפור, מה שאנחנו רואים? נכון להיום לא. אני דווקא מסכים פה עם חברי, אני חושב שבאמת בוצע רכיבה על חשבון הפגנה מאוד מאוד ממוקדת. תוכל להרחיב מה זאת אומרת רכיבה לצופים בבית? הפכו את זה לגופו של אדם ולא לגופו של עניין. הבעיה היא במדיניות ובשיטה. אני מאשים את ראש הממשלה בדבר אחד, בשימור השיטה ושימור הבירוקרטיה שהוא מתלונן עליה. זאת אומרת, הרגולציה והבירוקרטיה לבבואה שהוא רצה להציג ככלכלה חופשית, ככלכלה קפיטליסטית, לא יוצאת לפועל. זאת אומרת, הטענה שלך היא מקצועית לחלוטין ולא ממחנה רק לא ביבי, כמו שאנחנו רואים. לא מפריע לי כל הדברים האישיים שקורים כיום עם ראש הממשלה. להפך, לא הייתי רוצה לראות אותו יום אחד בכלא, זה לא מוסיף שום כבוד למדינת ישראל, זה תעודת עניות למדינת ישראל. אני כן רוצה לשפר את מעמד העצמאים בישראל ביחס תודעה וחקיקה. יש דברים שכבר אפשר לסמן עליהם וי, יש דברים שהם עדיין בתהליך. זו נשמעת אז פעילות מבורכת, אני מיד אחזור אליך. עוזי, אתה שומע את הדברים כאן. אומר לנו חברנו אביעד, אנחנו צריכים לעשות את המחאה מבחוץ, כי אז נוצרנו קונסנזוס שאנחנו יכולים לעבוד גם עם השמאל, גם עם הימין, וככה המנופים שלנו הרבה יותר חזקים. מה אתה חושב על זה? קודם כל, העובדות מדברות אחרת. אנחנו ראינו את הצעת חוק שזכר לתת לעצמאים את דמי האבטלה, שהחוק הזה נפל. למה הוא נפל? כי בעצם באמת חבריי השולמנים, שגילוי נאות, אני בתחילת הדרך אפילו תמכתי. אבל כשראיתי איפה הדרך שהם הולכים, הכיוון שהם הולכים, אין להם מושג וחצי מושג בפוליטיקה. פוליטיקה זו מומחיות שצריך לדעת איך לשחק איתה. יש להגיד אומנות גם. אפילו אומנות. וכשאתה לא יודע לשחק, ובאמת, עומד פה חברי, ואני באמת מעריץ אותו כי הוא עצמאי, ועוד את כל האלפים האחרים שאני מעריץ, ובאמת כוונותיהם תיאורות, באמת. אבל כשהם משחקים, ובפוליטיקה, מאחר ואני קצת ותיק בפוליטיקה, יש ביטוי. אתה יכול לבחור ימין, אתה יכול לבחור שמאל, אבל אם תלך באמצע הכביש, ידרסו אותך בסוף. וזה מה שקרה לשולמנים. הצעת חוק הועלתה על ידי לפיד, ובעצם נפלה על ידי
הממשלה, שבעצם הוא אמר שאפילו חברים חתמו על האמנה. אז למה? אני אשמח לשמוע דוגמה איך באמת אתם כן יכולים להשפיע מתוך מפלגת השלטון. הדבר הוא מאוד מאוד פשוט. כשחברים מתפקדים לליכוד, לקבוצה של העצמאים בליכוד, וכיום אנחנו כבר נושקים לאלף חברים, הכוח הזה בעצם זה כוח ששר האוצר, ראש הממשלה, מבין שבתוך התנועה הוא צריך להיבחר עוד פעם להיות שר האוצר. וככה זה בעצם, אתה אומר, משפיע עליו הרבה יותר. לא רק הוא מחשבן לנו על כל תג ותג. הוא יודע על כל פיפס שאנחנו רוצים לשנות ולעשות. הוא בעצם בא ומחשבן ומתחשב בדעות שלנו. נכון שהשולמנים הם 200 אלף, אבל 200 אלף שמפוזרים, שבעצם לא מתורגמים לכוח אלקטורלי. אני רוצה שאתה תנסה לשכנע את חברנו אביעד, ואותו דבר אביעד ינסה לשכנע אותך. אני אשאיר אתכם מספר דקות ככה מחוץ לפריים. אני רוצה להזכיר לכם, אתם עדיין יכולים להצביע, להשפיע, לבחור במתמודד שאתם יותר מתחברים לדעתו. תוצאות כמובן על גבי המרקע, דרך האפליקציה או דרך אתר ערוץ 20. אז בבקשה. אני רוצה להגיד לך דבר אחד. ברגע שאתה רוצה לעשות שינוי, השינוי צריך לבוא מתוך הגוף המחוקק, שבעצם הוא צריך לעשות, הוא בעל הביצוע של השינוי של הכלכלה. וכשאתה רוצה לעשות את זה, אתה צריך לבחור, ולבחור דרך ולהיות, לא לרקוב, מה שנקרא, לא לאחוז במקל בשני קצוותיו. מה שאתם עושים היום, אתם בעצם אוחזים במקל בשני קצוותיו. אני קורא לחבריי השולמנים, הימנים, הליכודניקים, ויש רבים מהם, אין לי ספק. בואו תצטרפו אליי, כי בעצם העצמאים בליכוד, שבעצם אנחנו מתוך המפלגה יכולים לעשות את השינוי המהותי, המיידי והמהיר ביותר. חבריי השולמנים, שלא חושבים כמוני בתחום המדיני, ביטחוני, אני יכול להבטיח לכם שאנחנו נעשה את המאבק גם בשבילכם בתחום הכלכלי. אני רוצה לספר דווקא על שיטה שנמצאת אצלך בתוך עשייה. קוראים לה משמעת קואליציונית. זה מין קסם כזה שמבטל את הדמוקרטיה בזכות מנגנון דמוקרטי. עכשיו, אם אני אקח לצורך הדוגמה את המקרה של שר אמיר אוחנה, שהוא גאוות הקהילה הלהט"בית, ובחוק האימוץ הוא בחר להיעדר כי הוא ידע שכל הסיעה שלו הולכת להצביע נגד, זה בדיוק מה שיקרה לי אם אני אתן את כל המפתחות לכם. בסופו של דבר, יש כאן בעיית מדיניות ושיטה. את המדיניות והשיטה יש לפרק מהשורש, הדבר הזה הוא לא סיסמה, והוא לא יכול להתבצע בבחירת צד. הוא חייב להתבצע דרך מיקוד, דרך הצבעה על הנקודות הרלוונטיות, ועדיין להתעסק כל הזמן בגופו של עניין, לא בגופו של אדם, כי בסוף השיטה הזאת, המשמעת הקואליציונית, או כמו שאני קורא לה, כפיפות קואליציונית, מפרקת דמוקרטיה וגורמת לכם 11 שנים לא לשנות את מעמד העצמאים בישראל. מקום המדינה רק, לא רק אני רוצה לשאול אם קודם כל מישהו אחד השתכנע כאן או שטרם? אני חושב שהוא תכף משתכנע. אני רוצה להגיד לך שהנקודה שנגעת היא בדיוק הנקודה שאני רוצה בעצם לגעת בה. משמעת קואליציונית. שאם העצמאים בליכוד יהיה גוף חזק, אנחנו נעשה משמעת קואליציונית של האחרים, שלא חושבים כמונו לטובתנו. אם נהיה חלשים, אתה צודק, יכופפו אותנו. מה אם להתאחד? זו השאלה. מה אם לאחד כוחות? בסופו של דבר מטרה משותפת, אני מניח. אני חושב שבאמת השולמנים הימניים שבעצם, כמו שאמרתי, אני חייב לנטרל את התחום המדיני, ביטחוני, חברתי, בשביל להתעסק אך ורק בדגל הכלכלי, חייבים להצטרף אלינו, אני מוכן להצטרף אליהם בתחום הכלכלי, וכמובן להוביל את הדגל, אבל בשביל שיהיה לי קבוצת לחץ, שראש הממשלה, ששר האוצר, שרים אחרים יבינו, שבעוד שנה, עוד שנתיים, יש פריימריז, הם יכולים לרכב על הגל שאנחנו ניתן להם את הפלטפורמה בגלל שהם הביאו את ההחלטות לטובת... זה דברים מאוד מאוד ברורים. מה אתה חושב לגבי זה? כמו שאמרתי, השיטה עצמה לא נותנת להתקדם. דיברנו על זה קודם. אתה יצאת מאפרי, מה שנקרא, על המשמעת הקואליציונית, או כמו שאני קורא לזה, כפיפות קואליציונית. אני רואה אותך הרבה פעמים קורא לחברנו הימנים. צריך להבין, אין פה עניין של ימין ושמאל, יש פה עניין של כלכלה. כרגע אתה מפריד את המדיני ביטחוני. אבל יש שהצופים בבית שיגידו, יש ליברליות, יש סוציאליזם, יש שתי שיטות כלכליות, יש שוק חופשי מול שמאל כלכלי. אז זהו, שהדברים האלה לא קורים, רובי, הם לא קורים. בסופו של דבר יש ריכוזיות במשק, יש מונופולים, יש בנקאות מנותקת מהמדינה. יש דברים שהם... אני רוצה לך את ההזדמנות להעביר את המסר לצופים בבית, להעביר מסר מסוים שאתה רוצה שהם יזכרו לגבי השולמנים, לגבי הפעילות שלכם. 30 שניות לפי חוקי הפורמט, וזו המצלמה שלך. חברים, אני רוצה להגיד לכם שעולם האינטרנט, המסחר המקוון היום, עובד בצורה חלקה רק בגלל שאין לו בירוקרטיה ורגולציה. הכלכלה שם מתקדמת יותר, אין שם כסף שחור ואין שם כלום, וככה נראית תחרות חופשית שהצרכן נהנה ממנה. כשאני רוצה להגיע ולשנות מעמד העצמאים בישראל, אני רוצה להגיע לנקודה אחת בלבד. ביני לבין יצחק תשובה יפריד רק הכישרון, רק ההתמדה. לא צריך להפריד שום דבר אחר מעבר, ואני קורא למדינת ישראל להתעשת ולטפח את גלגל הכלכלה שנקרא
שנקרא העצמאים במדינת ישראל, יפה שעה אחת קודם. תודה רבה רבה לך. אנחנו ניתן מילות סיכום שלך. אותו תרגיל, 30 שניות, מסר כלשהו שאתה רוצה להעביר לצופים בבית, זו המצלמה שלך. חברים, שלום. השולמנים משחקים כדורגל, אבל במגרש של כדורסל. הם משחקים בעצם מגרש, משחק אחר במגרש אחר. לכן, אני קורא לכם, חברים, אתם צריכים לבחון ולראות את הפוליטיקה ואת המאבקים שקורים בתוך הכלכלה במדינת ישראל. ראה ערך ההסתדרות. ההסתדרות עובדת בשיטה שפוקדת אנשים ופועלת בתוך תנועת השלטון, והיא מצליחה להשיג. היא מצליחה לעשות הרבה דברים רק בתוך המגרש הפוליטי שהוא ברור וחד. תודה רבה לך, עוזי. אני רוצה להודות לשניכם שהגעתם אלינו. אני חושב שהדברים של שניכם בסופו של דבר מאוד מאוד חשובים, כי העצמאים הם אלה שמניעים את המשק פה במדינת ישראל. אני רוצה להגיד לכם, הצופים בבית, שלפני שאנחנו נצא לפרסומות, האייטם הבא שהולך להיות לנו מאוד מעניין. איוב קר, שר התקשורת לשעבר, הולך לדבר האם החופש שאנחנו נותנים של הביטוי כאן במדינת ישראל הגיע וחצה את כל הגבולות, והוא כבר הסתה מסוכנת לרצח ראש הממשלה. אנחנו מיד נשוב. שלום צופים יקרים, תודה שחזרתם אלינו מהפרסומות. אנחנו בתוכנית האימות, באייטם הבא. יש כאן חופש ביטוי, אנחנו מדינה דמוקרטית. השאלה אם אנחנו כבר עברנו וחצינו את חופש הביטוי ויש כאן הסתה מסוכנת לרצח ראש הממשלה. איתי נמצאים שני אורחים מאוד חשובים, אנחנו נתחיל איתך. איוב, מה שלומך? שלום, מה שלומכם? ברוך השם, אני מאמין שהצופים כבר מכירים אותך, שר התקשורת לשעבר, סגן שר הבריאות לשעבר, חבר בארבע כנסות. הכי חשוב, בזכותי הערוץ הזה קיים. אנחנו צריכים גם להודות לך בערוץ 20. לא באתי לפה הרבה זמן. נכון מאוד, אני שמח שזכיתי להגיד שתגיע אלינו. בוא ספר מעט על הפעילות שלך בימים אלה. אני בעצם מנסה לקרב את כל העולם היותר שפוי בעולם הערבי כלפי ישראל דרך כלכלה ולא דרך ויתורים. הכוונה למדינות המפרץ, סעודיה, ירדן, מצרים. אתה בקשר ישיר עם אותן מדינות? אני בקשר עם הנהגה כזאת או אחרת בכל מדינה, ובעצם אנחנו מנסים לבודד את איראן, את השיעים, את חיזבאללה, את חמאס, את כל ארגוני הטרור, דרך הכלכלה, דרך המוח הישראלי. לחנוק את החמצן הכלכלי שלהם. להרוג את הטרור, להרוג את הקיצונים, ולהביא בשורה טובה. אז אני מתאר לעצמי שהצופים והצופות בבית מאוד מתרשמים ומברכים על הפעילות הזו. מבחינת חופש הביטוי או הסתה מסוכנת לרצח ראש הממשלה, אתה מגובש בדעתך? תראה, אני זוכר את עצמי קצין צעיר בתקופת מלחמת לבנון הארורה, שהביאה אותי לאיבוד את שני אחיי היחידים. ואני זוכר את ההפגנות בדיוק חוזרים על עצמם, כאילו זה אתמול. אני מאוד הרצתי את בגין, ואני זכר את הימים הללו חוזרים לאותו מצב. שקראו לו רוצח מחוץ לבלפור. קראו לו רוצח, למה יצא ללבנון? אני באתי את שני אחיי, למה יצא ללבנון? לא בגלל המחבלים שישבו לנו על הגדרות בצפון, שהטרידו אותנו, שפגעו בשגרירים, אפילו בשגריריות. לכן אנחנו חוזרים על אותו מצב. אנחנו לא יכולים לאפשר דבר כזה שוב פעם. אז אני רוצה ברשותך, איוב, שתשמור את האנרגיות האלה לתוך האימות. אני רק אכיר את המתמודד הנוסף שלנו, בסדר? דוב, מה שלומך? אהלן, ברוך השם. דוב מורל, מהליברלים במרץ, בוא ספר מעט על עצמך. אני דוב מורל, בן 26, גר בירושלים, נשוי. הייתי בעבר איש ימין קיצוני, ניתן להגיד, נער קיצוני, גבעות. קיצוני, אוקיי. נער גבעות. לא כל הצופים שלנו יגדירו את זה כקיצוני. בסדר. אני מתנהל כנגדי כיום כתב אישום בגין הסתה, על מה שכונה חתונת השנאה. זמן מועד. אתה תוכל מעט להרחיב הצופים שלנו שיותר הם הכירו את הסיפור? בסוף 2015, בזמן שהיו את העצורים בחשד לרצח בדומה, הם עברו עינויים והתקיימה חתונה של אחד החברים שלנו, ובחתונה הניפו תמונות של הנרצחים בדומה ודקחו את התמונות, צרפו אותם, והתפרסם בתקשורת, כונה חתונת השנאה. ובעיניי, רק בשביל להפסיט את הביקורת על השב"כ, על העינויים שהתקיימו באותו זמן, השב"כ החליט לעצור אנשים ולהביא אותם. איפה עומד כרגע המשפט? המשפט מתנהל לאיתו, נדחה הרבה בגלל הקורונה. אנחנו עכשיו בתחילת פרשת ההגנה. בלקראת סוף השנה אני אמור לתת עדות בבית המשפט. קודם כל, שיהיה לך בהצלחה. אני מניח שאתה מגובש בדעתך עם זה הרקע, נכון? זה הרקע, אני רוצה, אבל מה שחשוב מאוד לציין ברקע זה שקצת זמן לאחר מכן
עברתי שינוי השקפתי, ואני היום מתחרט מאוד על הדברים שעשיתי אז. ולמרות שאני מתחרט וחושב שמה שעשיתי אז היה מזעזע, אני עדיין חושב שלא מדובר בעבירה פלילית. אני לא רוצה שתיכנס לתוך הפרטים הקטנים בלי, כדי שיהיה לנו קודם. ואני בעיקר חושב, בלי קשר לשאלה אם זה עבירה פלילית או לא, זה באמת יידון בבית המשפט, אני חושב שגם אם כיום החוק אומר שזה עבירה פלילית, הוא לא צריך להגיד את זה. אז ברשותך, אנחנו מזכירים לצופים בבית, חוקי הפורמט אומרים שלכל אחד מן הצדדים יש 90 שניות בהתחלה, להציג בפניכם את העמדה שלו, רק אתם קובעים מי מנצח, רק אתם מצביעים או דרך האפליקציה של ערוץ 20, או דרך אתר ערוץ 20. אני רוצה להתחיל איתך, דוב, יש לך 90 שניות להציג את העמדה שלך, האם חופש הביטוי חצה את הגבול ומדובר בהסתה מסוכנת לרצח ראש הממשלה? זו המצלמה שלך, בבקשה. חופש הביטוי לא חצה את הגבול, להפך, חופש הביטוי במדינת ישראל נמצא במקום בעייתי. יש לנו חוקים רבים שמגבילים את חופש הביטוי שלא בצדק, בין אם מדובר בחוקים פליליים כמו העלבת עובד ציבור, ובין אם חוקים שעוסקים במשפט האזרחי כמו לשון הרע ללא הוכחת נזק. כיום בשיח הציבורי מימין ומשמאל אנשים קוראים הסתה לדברים שהם לא הסתה בשום צורה, בטח לא פלילית וגם לא במובן מילולי. להגיד שאני אשמח שראש הממשלה ימות זה לא הסתה, זה מגיל, זה לא יפה, זה לא בסדר, זה לא הסתה. להגיד ש להגיד שאני הייתי רוצה ש להגיד שראש הממשלה בוגד, זה לא הסתה. מותר להגיד שראש הממשלה בוגד בציונות, מותר להגיד שראש הממשלה בוגד בדמוקרטיה. אין פה שום הסתה. הסתה זה לקרוא לאנשים לבצע מעשים. לקרוא לאנשים ללכת לרצוח, זה הסתה, זה לא בסדר. גם במקרה שבן אדם באמת מסית ובאמת קורא לאנשים לרצוח או לבצע פעילות אלימה ופסולה כלשהי, עדיין אנחנו צריכים רק שבמקרה שבאמת יש סיכוי סביר שאנשים ילכו ויבצעו את הפעולה בגללו. ואני חושב שגם באותם מקרים שבהם יש סיכוי שהוא ילך ויבצע את ה... שאנשים יבצע... הסיכויים שבהם בן אדם ילך ויבצע את הפעולה בגלל מישהו שהסית, הם קטנים, וגם אם מדובר בנצי גופשטיין, גם אם מדובר ברעד סלאח. תודה רבה לך, דוב. זמננו קצוב, הצופים בבית רואים את הבאזר, זמן שוויוני לכל אחד מן הצדדים. אני רוצה לעבור אליך, איוב, אני מניח שאתה מאוד מגובש בדעתך, האם יש כאן חופש ביטוי או שמא הסתה מסוכנת לרצח ראש הממשלה. אני רוצה שתביע את עמדתך לצופים בבית, זו המצלמה שלך. תראה, חופש הביטוי הוא עיקרון יסוד במשטר דמוקרטי, אני מאוד תומך, אבל כשמדובר באסון טבע עולמי, צריך להיות שם תיחום, מכיוון שלא יכול להיות שינצלו את הקורונה להפגנות, כאשר יש הוראות משרד הבריאות, המדינה, לא להיות אחד ליד השני, נשכבים אחד על השני, בגלל אסון הטבע. מנצלים כל פעם, פעם קורונה, פעם אומרים למה הקורונה זה שום דבר, ולמה ביבי מנצל את זה, ופעם אחרת שמחלקים כסף, למה מחלקים כסף. בקיצור, יש להם בעיה. עשו את זה עם בגין, עשו את זה עם שמיר, עשו את זה עם שרון עד שיתרגו אותו, מסמנים את המטרה ואז מחפשים את הסיבה. ואני אומר לך, לא יעזור להם שום דבר. נכון, אם הסתכלו, ביבי אלוף בכלכלה, אלוף בביטחון, אלוף במדיניות החוץ, ובמה בעצם? הם קבעו שנושא השחיתות. בית המשפט העליון נתן לגיטימציה לו להרכיב ממשלה. באיזה אופן צריך עוד להסביר להם שמנצחים רק בקלפי? הפכו את בלפור לצערי לכיכר אל תחריר. אני לא ראיתי דבר כזה, שאנשים שונאים את מדינתם. זה מדינה שלנו, כולנו. אנחנו נמצאים באסון טבע, צריך להיות ביחד. תודה רבה רבה לך, איוב. אני רואה שהדברים שלך באים ממש מתוך הלב, מתוך הנפש. זה זעקה שאני מניח שרבים מן הצופים זועקים אותה. אני רוצה לשאול אותך שאלה פשוטה. למה אתה חושב שלמשל ניקח את שדמי, שקורא להשליך רימונים אל תוך בית ראש הממשלה, או את אפרים שמיר, שקורא לרצח ראש הממשלה ובני משפחתו, ועוד רבים שאפילו לא נחקרים? מה יש לך לומר על זה? יש בעיה, מכיוון שתמיד, לצערי הרב, היה סלחנות כלפי הדמוקרטיה כשהיא באה מצד מסוים. ולצערי הרב זה נמשך. וזה הסיבה שאנחנו נמצאים איפה שאנחנו נמצאים. בעוד כשאנחנו לא היינו בשלטון, תמיד כיבדנו כל דבר ועניין. וצריך להסתכל על הדברים
בפרופורציה נכונה. לא יכול להיות שיסיתו לרצח ראש ממשלה וכאילו כלום לא קורה. כבר היינו במצב רע מאוד לפני כמה שנים. אתה ממש חושש שאתה מסתכל על התמונה הכוללת בישראל, שראש הממשלה או מישהו מבני משפחתו פשוט עלול להיפגע? חד וחלק. אנחנו נמצאים בתקופה שבעצם דומה לכיכר התחריר. אני אומר לך, אני לא אתפלא שיהיה רצח, ואני לא אתפלא שמישהו פה יעשה מעשה שבעצם נקה על חטא הרבה שנים. אנחנו חייבים לעצור, עד כאן. אנחנו צריכים להגיד לאנשים, באסון טבע שבו בצד. אתה אומר במילים פשוטות, הכתובת היא על הקיר, כרגע. עד משמעית, אני זוכר את זה, ובניגוד למה שאומרים על נתניהו, אני הייתי לידו, כאן בכיכר ציון, במרפסת הייתי לידו, מעולם לא אמר מילה וחצי מילה. תראה איך הם משייכים אליו את רצח רבין, והם מנסים להביא לרצח מחודש פוליטי, זה דבר נורא. אני מאוד מאוד רוצה לשמוע את דעתו של חברנו. באמת, יש קריאות לדעתי, לעניות דעתי, בלתי נתפסות, שבאמת קוראות להשליך רימונים, כמו שאמרנו, לתוך בית ראש הממשלה, לחכות שלבן ראש הממשלה יאיר נתניהו לא יהיו מאבטחים על מנת שיוכלו לפגוע בו, לפרסם דברי הסתה ובלע, שכולנו עדים לזה, אנחנו לא יכולים לעצום את העיניים. מה אתה חושב לגבי זה? תראה, אני לא עוקב אחרי כל התבטאות, אבל אני חושב שחלק מההתבטאויות, לדוגמה אפרים שמיר, לפחות ממה שאני זוכר, לא קראו לרצח ראש הממשלה, הם אמרו שהם ישמחו, או בכלל לא הזכירו את שמו, הם רמזו, הם זה, אין פה הסתה. אני חושב שהדברים שהם אמרו הם דברים לא יפים, לא בסדר, פסולים, צריך להוקיע השאלה אותם. השאלה, אם אתה חושב שהוא לא התכוון לרצח ראש הממשלה, מדוע הוא שינה את הפוסט שלו? אנשים, לא כל אחד רוצה להיאבק משפטית על כל פוסט שהוא כתב. גם אני בעבר שיניתי פוסטים בגלל אנשים שאימו עליי. אז אתה בעצם, אתה אומר, אני לא שמעתי שום קריאות למרות כל מה שמציע. לא, זה לא שמעתי. אז תתייחס לקריאות ששמעת בבקשה. יש קריאות לרצח ראש הממשלה. ומה דעתך לגבי זה? אני חושב שקריאות לרצח ראש הממשלה הם פסולים. פסולים ברמה שהבן אדם צריך להיחקר כי זו עבירה פלילית? לא, בשום פנים ואופן לא. אז אני רוצה שתספר לאיוב את מה שאתה מרגיש לגבי זה, כי אני חושב שיהיה לאיוב הרבה דברים לומר לך. אני אצא מהפריים. אני מזכיר לכם הצופים בבית, יש באפשרותכם את ההזדמנות להשפיע, להצביע, לבחור באחד מן הצדדים, ואת התוצאות אתם רואים על גבי המסך. אני מיד אחזור, בבקשה. כשבן אדם קורא לרצוח מישהו, לא משנה אם זה ראש הממשלה או אזרח, כל בן אדם אחר, כל עוד הוא אין סיכוי שהרצח, שהקריאות שלו יביאו באופן ישיר לביצוע מעשה על ידי אחרים, אין שום סיבה שהוא ייחקר. וגם במקרים בהם באמת יש סיכוי, כן, בן אדם בעל השפעה ומעמד, שאומר לרוב המעצר שלו, לא רק שהוא לא יעזור, הוא רק יזיק. כשמדינת ישראל מעמידה לדין את רעד סלח או את בנצי גופשטיין על הסתה, הם לא גורמים לאף אחד מהאנשים ששוקלים לתמוך בהם, להגיד, עצרו אותו על הסתה, עכשיו בטח אני אתרחק ממנו. להפך, אומרים, תראו איך עודפים אותו, איך פוגעים בו. לעצור בן אדם שבאמת יש לו השפעה, שבאמת ההסתה שלו עלולה לגרום לאנשים לבצע, רק מחזקת את ההסתה. היא נותנת להסתה שהוא אמר יותר מקום בתקשורת, מזכירים בפסק הדין, בכל ידיעה חדשותית, מזכירים את ההסתה שהוא אמר, ובעיקר נותנים לתומכים שלו ולאנשים שיושבים על הגדר האם נתמוך בו, דחיפה כדי לתמוך בו עוד יותר. ולכן גם אם באמת מדובר בהסתה, לעצור אותו, לחקור אותו, רק מזיק. תראה, אני רק יכול לומר לך, שהסתה, אם היו כולם כמוך, המצב היה לוקסוס. אבל אנחנו יודעים שיש ניצול ציני של הדמוקרטיה, ודמוקרטיה יכולה להביא להרס עצמי. זה מדינה לפני דמוקרטיה. צריכים מדינה יהודית קודם, ולפני דמוקרטיה. יש כאלה חושבים דמוקרטיה לפני יהודים, וזה דבר אסון כשאין כמוהו. מה הקשר עברי גוף להראות בהפגנה כזאת, שקשורה לקורונה, או אחד על השני בזמן קורונה, ואף אחד לא אומר. זה סוג של הסתה שאין לה גבולות, וחייבים להבין, מדינת ישראל תתקיים כאשר יש גבולות לדמוקרטיה. לא כי הדמוקרטיה הפכה לאנרכיה עכשיו. זה פשוט אסון עולמי. ביבי לא אשם בו, והם הופכים אותו לאשם. כל דבר שקורה, פעם זה בית משפט, פעם זה קורונה, פעם זה משהו אחר, אנחנו לא יכולים להמשיך עם זה. יש קלפי, זה דמוקרטיה. מי שרוצה לנצח, הולך לקלפי, מנצח, ואז הוא מוביל את המדינה במדיניות שהוא רואה. יש סדר,
אם אנחנו לא נבין את זה, ונחשוב שכל פעם שמנצח הימין צריכים למצוא סיבת להפיל אותו, ולא משנה, קובעים את המטרה, ואחר כך את הסיבות. אם אי אפשר להפיל אותו על מדיניות חוץ, ביטחון, כלכלה, משפטים. גם משפטים, לא מוצא חן בעיניים שבית המשפט העליון נתן לו לגיטימציה, אז מוצאים את הקורונה עכשיו. זאת אומרת, אתה אומר שלא רק שמנסים כאן להסיט נגד ראש הממשלה, אלא מנסים פשוט לעשות הפיכה, אם אני מבין נכון. הפיכה אמיתית שלו הייתה במדינת ישראל מאז בגין, שאני זוכר, רצו לעשות מהפיכה. למה? כי לא התרגלו שהימין בשלטון והם באופוזיציה ומתנהלת מלחמה. כלומר, לא קיבלו את הבחירות הדמוקרטיות של רוב העם. כן, לא קיבלו. שראו את בגין מנהל מלחמה מול ארגוני הטרור, מול כל מה שהיה בלבנון, והם בצד קשה להם היה. זה מדינה, מישהו חושב שזו מדינה שלו. מה פתאום שמישהו אחר יזכה בשלטון הזה? אז הדברים האלה מאוד ברורים. אני רוצה לתת מילות סיכום, אני רוצה להתחיל איתך. מסר כלשהו שאתם רוצים להעביר לצופים בבית. אני מזכיר לכם, אתם עדיין יכולים להצביע באפליקציה של ערוץ 20, או באתר, או בשידור בפייס, פשוט לשלוח לנו תגובות. מה אתם חושבים? זה מאוד מעניין אותנו. אני רוצה לתת לך את 30 שניות הסיכום, מסר שאתה מעביר לצופים, בבקשה. הדברים שיהיו במער יכול להיות שהם נכונים, אפשר לדון עליהם. אבל מה שחשוב, וזו הנקודה הכי חשובה בעיניי, מה קורה כשאנחנו עוצרים בן אדם על הסתה? האם אנחנו בזה מרחיקים את ההסתה, מונים מאנשים להיפגע, או להפך, אנחנו רק גורמים לאנשים להיפגע עוד יותר? לדעתי, וזה מה שהכי חשוב, אנחנו גורמים לאנשים להיפגע עוד יותר. אנחנו מעודדים, נותנים להם עוד כוח למסיתים, אנחנו דוחפים אנשים שחשבו להצטרף אליהם, ולכן צריך לבטל את חוק ההסתה. תודה רבה, דוב. אני מעביר את רשות הדיבור אליך. היו 30 שניות, מסר כלשהו שאתה רוצה להעביר לצופים הבית לגבי ההסתה. בבקשה. אני עוקב אחרי התקשורת הערבית, בטח אחרי האסון בלבנון, ואני מומחה הכי גדול אולי היום למדינות ערב. אני רוצה לומר לך, פעם ראשונה אני מרגיש כאילו מדינת ישראל לא מתנהלת על פי העקרונות שקמה לגביהם, ואני יכול לומר לך עוד יותר שההסתה מתאימה אולי למדינות האזור. אני פונה למפגינים, אני פונה לאנשים שבעצם נמצאים בבלפור כל יום, כי חיצו סיבה... תודה רבה רבה. אני יכול. אני ממש מתנצל. אין לנו מדינה אחרת. גם לא רוצים מדינה אחרת, ולא רוצים לחיות במדינה אחרת. כמו שאתם רואים, האימות ממש לא רגוע, כמו שנראה כאן רגוע. אני רוצה להודות לשניכם, היו באמת, תודה שהגעתם אלינו. הדברים האלה מאוד חשובים. חשוב לדבר באמת על הגבול בין חופש הביטוי לבין הסתה מסוכנת. לכם הצופים בבית, אני מזכיר שיש לנו אייטם אחרון להיום, אייטם מאוד מעניין, דגל לבנון על עיריית תל אביב. אנחנו מיד נשוב אחרי הפרסומות. שוב שלום לכם צופי ערוץ 20, תודה שחזרתם אלינו, תוכנית האימות מגן הפעמון בירושלים. אנחנו באייטם האחרון להיום, הארת בניין עיריית תל אביב בדגל של מדינת האויב לבנון. נמצאים איתנו שני אורחים מאוד חשובים, סגן ראש העיר של מעלה אדומים גיא יפרח וסגנית ראש העיר של תל אביב מיטל להבי, ואנחנו הולכים להיכנס לדעתי לאימות מאוד מעניין. בוא נכיר אותם. גיא, מה שלומך? בסדר גמור. בוא, ספר מעט על עצמך. גיא יפרח, נולדתי במעלה אדומים, גר במעלה אדומים, אני מכהן קדנציה שנייה כסגן וממלא מקום ראש עיריית מעלה אדומים. שמח להיות פה. אני חשוב לציין רק לצופים גילוי נאות שמתוך שנות חיי, 32 שנים, אני גרתי במעלה אדומים. אז מה הפעילות שלך בימים אלה? מעבר לקורונה, אני מניח שמעסיקה את כולנו. האמת היא שאנחנו בעיקר עסוקים בנושא הזה, בכל מה שקשור בסיוע לעסקים, בסיוע למשפחות שנמצאות עכשיו באבטלה או בחלט. זה בעיקר האמת היא העשייה, וכמובן ההמשך של התפתחות של העיר. אני בטח לא אספיק עכשיו בכמה שניות לספר על זה. מבחינת הנושא שלנו, אתה מגובש בדעתך? חושב שכן. אני מקווה שכן, אנחנו מיד נחזור אליך. מיטל, מה שלומך? שלומי טוב, סגנית ראש עיריית תל אביב יפו. קדנציה שנייה כסגנית ראש עיר ומחזיקת תיק התחבורה. גם בתיק הזה היה לנו הרבה עשייה בתקופה הזאת בעקבות הקורונה. כמו שאתם יודעים, היו הנחיות של משרד הבריאות לשמירת מרחק בעסקים. אנחנו התו הסגול בעצם? כל התו הסגול. אנחנו הכשרנו את המרחב הציבורי שלנו כדי לקלוט מבקרים וקונים. פתחנו די הרבה מדרחובים. יצאנו בפרויקטים מהירים מאוד לביצוע עוד שבילי אופניים
ולהעמקת האפשרויות של התושבים להתנדות אלטרנטיבית לאור הירידה שהייתה בשימוש בתחבורה הציבורית, ואפילו חוסר הזמינות שלה בתקופה מסוימת. בהחלט תקופה מאתגרת שדורשת מכולנו לצאת מהקופסה בחשיבה שלנו ולמצוא פתרונות שיעזרו לכל מי ש... דרכו בכלכלה קורסת, לכל מי שדרכו בחינוך מקשים עליו, והרבה מאוד עבודה יש מה לעשות סביב הנושא הזה. מבחינת הנושא שלנו היום, דגל לבנון, את מגובשת, אני מניח, אם את באה מעיר תל אביב. יפו, עיר פלורליסטית, בגלל זה אני מפגישה יפו. אז אני לא רוצה שניכנס יפו, כרגע לזה, אני לא רוצה ניכנס, ש... אבל אני בהחלט מגובשת. אני רוצה שניכנס ממש עוד רגע אחד. לכם הצופים בבית, אני מזכיר, זה אייטם אחרון להיום. יש באפשרותכם את ההזדמנות להצביע, להשפיע דרך האפליקציה או דרך אתר ערוץ 20, לבחור במתמודד שאתם יותר מתחברים לדעותיו. אנחנו נתחיל איתך, לפי חוקי הפורמט שלנו בהתחלה, 90 שניות יש לך להציג את עמדתך לגבי הנושא. האם היה נכון להאיר את בניין עיריית תל אביב בדגל מדינת האויב, לבנון? בבקשה. אוקיי, קודם כל אתה עם דעה כשאתה אומר את מה שאתה אומר, אבל לפי הגדרה רק... אני אומר ככה. אנחנו מאירים את בניין עיריית תל אביב לא פעם. הערנו אותו ב-2015 אחרי הפיגוע שהיה בצרפת בפריז. הערנו אותו ב-2017 אחרי הפיגועים שהיו במטרו ברוסיה והפיגוע שהיה במנצ'סטר בבריטניה. אנחנו עושים את זה באופן קבוע כדי להזדהות עם פיגועים, עם נזק, עם מכה קשה שמקבלת מדינה כזו או אחרת. אנחנו עשינו את זה גם ברמה הפנים-ארצית, כשהערנו את בניין העירייה בסמל עיריית בני ברק, כדי להזדהות איתם בתקופה שבה הם קיבלו את התו האדום כמסוכני קורונה. זה מה שעיריית תל אביב עושה. אנחנו נוהגים להראות אומניות, אנושיות, פלורליזם מחשבתי, דרך הבניין של העירייה. זה לא נועד לומר שלבנון היא לא מדינת אויב, זה נועד לומר שגם כשבמדינת אויב קורה אסון שהוא אסון הומניטרי, שמביא למאות הרוגים, לאלפי נעדרים ולאלפי פצועים, מדינת ישראל גם כן הציעה עזרה. להזכירך שביבי הנחה את המלל לשלוח סיוע רפואי, רופאים לזכויות אדם, ולשלוח סיוע למדינת האויב הזו. איכשהו, כשזה בא מביבי, זה מתקבל בהבנה, למרות שעל ידי הלבנונים זה לא יתקבל. וכשזה בא מתל אביב, שהיא באמת עיר שוחרת שלום, מושיטה יד לכולם, זה יתקבל לא בברכה. בסדר גמור, אז הדברים האלה באמת ברורים. אני רוצה לעבור לגיא, לשמוע את דעתו. גיא, אני מניח שאתה מגובש. 90 שניות. בבקשה. ראשית, אני לא חושב שאתה אמרת איזה משהו שהוא אולי היה לא אובייקטיבי, כשאמרת שלבנון היא מדינת אויב. זו עובדה, מה לעשות שלבנון היא מדינת אויב? לגופו של עניין, אני שירתתי כמ"פ במלחמת לבנון השנייה, ולצערי הרב, יש לי חברים טובים שהם הלומי קרב, יש לי חברים שנפלו במלחמה הזו, באדמת לבנון המדממת, וכשראיתי את המיצג הזה, מואר, על בניין עיריית תל אביב, פשוט הרגשתי בעיטה בבטן, לא פחות מזה. לראות את הדגל של מדינת האויב, שעל האדמה המדממת שלה נפלו חיילינו, ויש לנו הלומי קרב ש... זה לגמרי מזכיר להם את התקופות הנוראיות שם, זה היה מאוד מאוד כואב. אבל מעבר לכך, אני חושב, ואני חייב להבהיר, שאני באופן אישי, ואני חושב שכמעט כל ישראלי באשר הוא, כואב את העובדה שהאזרחים חפים מפשע נהרגו בלבנון מהאירוע המזעזע הזה. האמפתיה היא אמיתית, ואני חושב שיפה עשתה הממשלה שפנתה ואמרה, אנחנו מוכנים לסייע הומניטרית לאלה שנפגעו, לאותם אזרחים תמימים שנפגעו. אבל הדגל של לבנון מסמל ישות, מסמל סיפור אחר לגמרי. הוא לא מספר את סיפורם של אותם אלה שחוו את הטרגדיה. הוא מספר את הסיפור של מדינת אויב, מספר סיפור של ישות קולקטיבית שחושבת אחרת לגמרי, ושרוצה בעצם את השמדתה של מדינת ישראל. תודה רבה לך גיא, אתה אומר אין שום בעיה לגלות אמפתיה, אין שום בעיה לשלוח סיוע, אנחנו בני אדם, אנחנו תומכים בדברים הומניטריים, אבל יש גבול כלשהו שאנחנו צריכים לשים. אומרת כאן חברתנו מיטל, אנחנו עיר ששוחרת שלום, מה הבעיה להזדהות עם הכאב של אותם לבנונים דרך הארץ? זו לא הדרך להזדהות, הדרך להזדהות, אם היו חושבים על איזה, ואני חושב שיש שם מספיק מוחות יצירתיים אצלכם בתל אביב, כדי למצוא דרך אחרת להאיר את בניין העירייה ולגלות אמפתיה כלפי אותם אזרחים שבאמת חוו טרגדיה. אבל להאיר את דגל לבנון זה פשוט החלטה לא פחות מהזויה ולא ברורה, היא קצת מתחסדת בעיניי. אגב,
אני שמעתי שג'ונתן חורי, בן לאיש צדל שנפל שם, ביקש מכם, פנה אליכם, ואמר לכם, אנא מכם, שנה ליציאה מלבנון, בשנה ליציאה מלבנון, אנא תאירו את דגל צדל, תיקחו את 600 ההרוגים שלנו מחיילי צדל, ותקלו אליהם אמפתיה. אז זה לא היה כזה חשוב. ואז אני אומר לעצמי, האם באמת מה שחשוב זה הניסיון הזה להתייפייף ולהתחסד, או שבאמת הייתה פה חשיבה ואמפתיה כלפי אותם אלו שחוו טרגדיה בלבנון? אז אני רוצה ברשותך גם לשאול אותך שאלה. אנחנו לא חלוקים בדעתנו כי זה החוק. מדינת לבנון היא מדינת אויב. לפי החשיפה של צבי יחזקאלי, הנשק הזה שהתפוצץ שם היה אמור לשמש נגדנו, להתפוצץ כאן, במלחמת לבנון השלישית. מה אנחנו יכולים לומר יותר מאשר שאנחנו צריכים קודם כל להזדהות עם עצמנו, לדאוג לנו? אני לא יודעת מה אתה קראת על צבי יחזקאלי, אני קראתי היום בדמרקר שזו ספינה שהגיעה על ידי אדם רוסי, שהייתה צריכה להגיע למדינה אחרת, היה להם בעיה תקציבית לעבור בתעלת סואץ, ולמעשה הספינה נתקעה בנמל, וככה הגיעה למחסנים. אני רוצה לשאול שאלה, באמת מאמינה אבל, לזה? אני באמת מאמינה אבל לזה. אבל נחשפו עכשיו בחדשות מאמינה... חוץ, בהרבה ערוצי טלוויזיה בינלאומיים, אני רק ברשותך, ברשותך לא קראתי, אני ראיתי אוקיי. מנהרות שאחרי שנוצר הפיצוץ הזה, ראו פשוט תשתית של מנהרות מתחת לקרקע שיש. של טרור. מה זה בוודאי שיש? ויש בישראל מנהרות טרור? יש בישראל מנהרות גם מתחת לתל אביב. שמי עושה אותם? מתומה. אנחנו הישראלים או האויבים שלנו? יש מנהרות היסטוריות בתל אביב גם כן. יש מנהרות בכל מיני מקומות. אני מדבר על מנהרות טרור. אבל אתה יודע שמנהרות טרור? כי מישהו כתב את זה. אני מניח שהכתבים עשו את עבודתם נאמנה, אני לא? אני גם מניחה שהכתבים שכתבו בארץ עשו את עבודתם נאמנה. אז זה כתב מול כתב. אבל בואו נתייחס רגע לדבר הכואב שגיא העלה. גיא העלה את הקורבן של חיילי צהל. ואם יש מקום שאנחנו מזדהים איתו כל הזמן, ולי יש בן קצין בצהל שעושה השנה מעל 60 ימי מילואים, ומשרת בצבא ושרת גם בשטחים, ואני מודעת כל הזמן לסכנה לחיי חיילינו, כי אני מודאגת כאימא כשהבן שלי עושה שירות צבאי. ובטח לא באנו לזלזל בקורבן שעשו המשפחות האלה ונתנו החיילים האלה שדמם נשפך בלבנון, מעל 800 הרוגים, וגם אזרחים שלנו שנפגעו. במלחמה כמו במלחמה יש נפגעים ופצועים בכל צד. למזלנו הם משלמים פי 10 על כל חייל שלנו, הם משלמים פי 100 כמעט על כל אזרח שלנו בפגועים ונפגעים. זה לא רגע של מלחמה, זה רגע שבו יש פה אומה שסופגת מכה במיליארדים, בחיי הנאה. כלומר, אם היה קורה דבר כזה גם באיראן, אתם הייתם מהירים את בניין עיריית תל אביב ברגל יד? לא, זו שאלה לגיטימית. אני לא באה לדבר עכשיו על איראן. אני כן יודעת שערנו בדגל מצרים בעבר, שזה כמובן... איפה? יש גבול כלשהו? זו השאלה. אני מניחה... יש גבול איזה דגל לא להעיר? אני מניחה שתלוי בהיקף האסון, ותלוי מי נפגע ממנו. כלומר, אם יקרה אסון משמעותי באיראן, מה זאת אומרת תלוי מי שנפגע ממנו? אבל אתה רוצה לתת לי לדבר כמו שאתה נותן לגיא? אז אני אמשיך ואומר לך. אני חושב שזמן המסך שווה. שלאבדיל מאיראן, ללבנון יש נקודת זכות נורא גדולה אצלנו. וקוראים לה צבא לבנון החופשית, שהפך להיות צד"ל, אותו צבא שגיא הזכיר. שבחרתם לא לציין. שאותו צבא שגיא הזכיר. ששרת לצידנו, שעזר לנו לנצח במלחמה, ואני מפרידה בין החיזבאללה שיושב בלבנון ומתנהג כלפינו בדרך של איום, בדרך של פיגועים, בדרך של שנאה, לבין מדינת לבנון, שהייתה בירת המזרח התיכון. את באמת רואה שאין קשר בין לבנון לחיזבאללה? אני רואה שיש קשר, ואני רואה שיש קשר גם גדול בין המדינה שלנו למדינת לבנון. אז אני רוצה בשביל... אני רואה את הלבנונים יוצאים להתאים. אז זמננו ממש קצוב, אני רוצה שיהיה לכם דיון ביניכם, וכל אחד ינסה לשכנע בדעתו, בסדר? לכם הצופים הבית, אני מזכיר, יש באפשרותכם את ההזדמנות להצביע, להשפיע. הדיון הזה לא סתם סוער, כי זה בתוכנו, בקרבנו. אז אני משאיר אתכם מספר דקות לבד, אולי מישהו יצליח להשתכנע. מיטל, אני שומע אותך אומרת שיש הבדל בין לבנון לחיזבאללה, ואת לא יודעת מה הייתם עושים, זה היה קורה באיראן. אגב, גם אצל האיראנים את תמצאי הרבה אופוזיציה למשטר ההרסני והרצחני שקיים שם. זה לא הופך את האישות האיראנית ללגיטימית. זה גם אותו דבר לא הופך את האישות הלבנונית ללגיטימית. אני מנסה רגע שתבין את הנקודה למה אני חותר. אני מבין לגמרי את האמפתיה שיש לכם כלפי האזרחים. מה זה לכם? אני חושב שיש לכולנו. לנו כעם, לנו כאומה, יש אמפתיה אמיתית כלפי אלה. ואיך אתה מביע אותה כשיש לך אמפתיה? אני חושב שהייתם יכולים למצוא המון דרכים יצירתיות. אני לא יודעת מה זה המון דרכים יצירתיות. ראש הממשלה ניסה לשלוח לשם סיור רפואי. זה מצוין, זה רעיון טוב. ונדחה. למה זה רעיון יותר טוב? הייתם יכולים לבחור גם להחליט. למה זה רעיון יותר טוב?
יותר טוב לשלוח לשם אוהלים ואנשים. אני אסביר, כי לעזור לאנשים זה בסדר. זה לדבר על אנשים מעל השלטון. לא. וזה מה שאנחנו גם ניסינו לעשות. לדבר לעם הלבנוני ולומר לו שברמה הפרסונלית יש טיפתיה ואמפתיה. אתם דיברתם לאירופה ורציתם לספר לה כמה... וגם לאירופה, כדי להראות לה שמדינת ישראל נאורה. אבל אתם שכחתם לרגע... והיא לא רק חשוכה, והיא לא רק נכנסת בפלסטינית. היא לא רק חשוכה, מדינת ישראל נסתכלת, היא לא חשוכה. היא דמוקרטית והיא לא חשוכה, ואני שמח שאת מבינה שאין צורך לספר שמדינת ישראל היא לא חשוכה. מדינת ישראל היא לא חשוכה, נקודה. ואני חושב גם שזה בסדר היה לעשות... זה טוב להראות הומניטריות. רגע, יכול להיות שהייתי יכולים לשים, אני סתם עכשיו זורק, אני מוכיע קודח. בנפול אויבך. לא, אני לא... לא תעלוז. אני לא, אני ההפך, אני לא רק שאני לא... אז אם אתה לא... אני לא רק שאני לא שמח. אין מקום לצאת בשירה כמו דיכטר, ואין מקום לומר דברים נוראים. לא רוצה, דיכטר לא שיצא בשירה, תכוונת לפייגלין. אני, okay. אבל אני אומר לך, אני לא רוצה לצאת בשירה, ואני לא שמח, אני אפילו עצוב, כי okay. בני אדם קיפחו את חייהם בטרגדיה אמיתית, והייתם יכולים, אבל יש הבדל, אבל האמיני לי, שיש הבדל בין להציג את הישות הלבנונית, כי ישות רעה, אויבת, רוצה להשמיד את מדינת ישראל, היא זו שפוגעת שם באזרחים, ואת יודעת את זה. יש שם אומה לא דמוקרטית, על הפרלמנט השתלט חיזבאללה. אני רואה את תושבי לבנון יוצאים להפגין נגד השלטון. וכל הכבוד להם. משתלטים על משרד האוצר שלהם. אבל הדגל מייצג את השלטון. בדיוק כמו שבמדינת ישראל יש אנשים שיוצאים להפגין נגד השלטון, ויש פה אנשים שמדברים עם אנשים. מיטל, אפשר לשאול אותך שאלה קטנה? כדי להביא איזושהי תקווה לשלום. אני רוצה לשאול אותך שאלה קטנה. בלי לפגוע אם בביטחון. אם היה קורה ביהודה אבל ושומרון... אבל אתה בן אדם ביהודה... שלא נותן לדבר. אני אסיים. אוקיי, אז תסיים, בבקשה. אני רוצה לשאול אותך שאלה קטנה. אם היה קורה פיגוע ביהודה... מה זה אם? כשקורה פיגוע ביהודה ושומרון, אני משער שיש לך אמפתיה אמיתית על האירוע המזוויע הזה, ואני לא חולק על זה לרגע הציוני, גם שקורה פיגוע לא בירושלים, אני יודע. וגם שקורה פיגוע בכל בתל אביב. מקום. אגב, אני חושב שגם יש בעולם. פיגוע במיינצ'סטר. אוקיי. ליבנו נחמץ, שנינו אנשים, שנינו בני אדם, אני גם לא חולק על היותך ציונית נלהבת. אני לא אומר את זה בציניות. האם חשבת לשים דגל של מועצת ישע? לא, אולי, כי אין קשר, אולי, בין, כי אין ש... קשר בין הישות של מועצת ישע, לא, לבין הטרגדיה הפרטית של אותו מי שנהיה עדיף. ברשותך, הזמן שלנו קצוב, ואנחנו צריכים לעמוד בזמנים. עיריית תל אביב אמרתי, מהירה בדגלים בינלאומיים, ברשותך, יש 30 שניות של מילות סיכום, שאת יכולה לפנות אל הצופים בבית ולהגיד את המסר שלך. בבקשה. אני פונה אליכם ואומרת לכם, מלחמה זה דבר אחד שמתנהל במישור שבו לכולם יש הרוגים, לכולם יש פצועים, כולם ניזוקים מזה. הכאב שלנו הוא הכאב הכי גדול, כי מדובר בילדינו ובמשפחות שלנו. ברגע שלא מדובר במלחמה, אלא באסון הומניטרי, כולם צריכים להגיש עזרה אחד לשני, כשיש מכת רעב, כשיש טייפון, וכשיש כזה פיצוץ ענק. אני חושבת שאהבת לרעך כמוך, ובנפול אויבך, אל תעלוז, זה מסר מהתורה. הצופים בבית, אתם רואים את הבאזר, ואני חייב לקטוע, כי כמו שהיו כאן שני אלופים, מתן וילנאי וגרשון הכהן, ואני קטעתי שני אלופים, אז כנראה שאני יכול לקטוע כל אחד. רק אתם בבית מחליטים, רק אתם בבית מצביעים. אני רוצה להעביר את רשות הדיבור ברשותך לגיא, אותו דבר, 30 שניות, לא שנייה אחת יותר, בבקשה. אין לי שום מחלוקת עם מיטל בכל מה שקשור לאמפתיה, לסבלם של אותם אזרחים לבנונים. יש לי מחלוקת קשה עם מיטל ועם עיריית תל אביב על ההחלטה שלהם להניף את דגל ישראל, את דגל לבנון, להציג את דגל לבנון על בניין העירייה. יש להפריד בין האזרחים התמימים לבין האישות הלבנונית, שהיא אישות אויב שמתנגדת למדינת ישראל. והגיע הזמן גם שבעיריית תל אביב ישימו לב לרגשות של הישראלים, ולאלה שלחמו על אדמת לבנון, לך, וזה עושה להם רע מאוד. גם במקרה הזה אני צריך לעצור, אנחנו בזמנים שווים, שלא יגידו שאנחנו עושים איפה ואיפה. אני רוצה להודות באמת לשניכם, כי הדיון הזה הוא באמת סוער, לפחות לי ככה יש דפיקות לב מועצות. אני מניח שגם אתם, הצופים בבית, תמשיכו לדבר על הנושא הזה ועל עוד נושאים אחרים שאנחנו עוסקים כאן בתוכנית האימות. אנחנו מחזירים את השידור אליכם, אני רוצה להודות לכם שהייתם איתנו, ואנחנו ניפגש שוב בתוכנית האימות. We'll be right back.